מהנכבה עד היום, תראו לי עכשיו החלטה בית משפט אחת שאנחנו באמת השגנו שהובילה לאיזה מהלך דרמטי פוליטי, שמה הכרנו בזכותה, הייתה הכרה בזכות השיבה של הפלסטינים לבית משפט, תמיד היו גבולות וידענו מה אנחנו עושים. בעבר מספיק שאיזה אסיר ימות כתוצאה ממחלה, על מנת שאנחנו נבוא ונדרוש ועדת חקירה, מי טיפל בו, מה היה שם. אני מבטיחה לך אמל שאותו שופט היה הולך לבית הסוהר ומפתיע אותם בביקור כדי לבדוק. התחושה הזאת לא נמצאת אצל אף שופט כיום בבית המשפט, שיש לו תפקיד אגב. במערכה האחרונה זה לא מלחמה נגד עזה, אוקיי? זה מלחמה נגד כל הפלסטינים. אהלן וסהלן, מאזינים יקרים, חברים יקרים, זה אמל עורבי, אנחנו בפודקאסט סברה, עוד פעם. היום איתי עורכת הדין עביר בכר, עורכת דין לזכויות אדם ומנהלת הקליניקה לזכויות אדם באוניברסיטת חיפה. היי עביר. אהלן אמל. תשמעי, את הפודקאסט הזה אני בדרך כלל עושה כדי שאתם תעזרו לי להבין דברים, לנפץ דעות קדומות, להתמודד עם דברים שקיימים בשיח הישראלי, בשיח העברי. בגלל זה אנחנו מדברים בעברית, אני יודע, זה קצת מוזר. כן, לגמרי. לגמרי. אבל הפעם אני התקשרתי לך כדי לעשות את השיחה, כדי שתעזרי לי לענות על שאלה שאני מתמודד איתה כל יום. והיא זכויות אדם. האם יש דבר שנקרא זכויות אדם בזמן מלחמה? האם נסכים שמלחמה היא הפרת זכויות אדם בסקר רחב, שכמעט כל זכויות האדם נרמסות כמעט טוטלית בזמן מלחמה? האם עדיין יש זכויות אדם בזמן מלחמה? האם עדיין יש תוקף, יש חשיבות, יש איזשהו תמורה בהגנה על זכויות אדם בזמן מלחמה? מלחמה זה שימוש בכוח. זו כוחניות, שימוש בכוח. ואם יש משמעות וחשיבות לכל המונח הזה של הצורך בהגנה על זכויות אדם, זה השלב, זאת אומרת, זה העיתוי הנכון. ובדרך כלל אנחנו נכנסים להיקון ומתארגנים כשיש מצב חירום, כי אנחנו יודעים, זו הנקודה שבה באמת יש לך שלטון, מדינה, רשות מסוימת, משתמשת בכוח שיש לה, ושימוש בכוח, התוצאה הנגזרת ממנו או הטבעית, זה הסיכוי הגדול לפגיעה בזכויות אדם. עכשיו, זה שיש פגיעות בזכויות אדם, אוקיי, זה מה שמניע את העבודה שלנו, לכן אנחנו קיימים. אנחנו, התפקיד שלנו, לא להגיע למצב אידיאלי של עולם שאין בו אף פגיעה בזכויות אדם. תמיד יהיו פגיעות בזכויות אדם. השאלה עד כמה, והשאלה עד כמה הפגיעה הזו מכוונת למטרה שהיא לגיטימית או לא, והשאלה עד כמה מי שמשתמש באותו כוח אכן משתמש בו לשם השגת המטרה לה הוא טוען, או שמה מסתתרים מניעים אחרים, זרים, כמו נקמה, כמו הנעת יתר מהיעדר פיקוח וריסון, ולמעשה אנחנו אלה שמשמשים מנגנון של פיקוח, ומנסים ככל שביכולתנו כמובן לרסן את אותו שימוש בכוח. אבל מצד שני, רגע, תסלחי לי, אני אעצור לך, כי בדיוק פה הנקודה מתחילה. מצד שני, יגידו לך, עביר, מעולם לא היית בצבא, את לא יודעת איך מנהלים מלחמות, את והחברים שלך, עורכי דין לזכויות אדם, אתם אנשים נאיביים שחושבים שבזמן מלחמה עכשיו זה הזמן להגן על זכויות אדם, ואת תתני הוראות לגנרל איפה לירות, איפה לא לירות, מתי להגן על זכויות אדם, מתי לא להגן על זכויות אדם. זה כאילו השאלה הראשונה, שכאילו זה הדבר הראשון שמעלים אותו כנגד עורכי דין לזכויות אדם ומגיני זכויות אדם בכלל. נכון, זה אותו דבר, גם מעסיק יכול להגיד לך שאתה לא יודע איך מנהלים עסק, אתה יודע מה זה אומר, כשאני באה ואומרת שאתה משלם בתשלומי חסר, כל דבר שבו יש אדם שמשתמש בכוח, יבוא ויטען, אתה לא יודע איך. אבל כדי להרגיע את כולם, העבודה שלנו היא לא, כשאנחנו הולכים לבית משפט וממשפטים את המצב הזה, אנחנו לא מבקשים להפסיק את המלחמה. צר לי, אין ביכולתנו לבקש, כי בית משפט לא יענה, וכבר בית המשפט גם כאן כבר אמר את זה כמה פעמים, העצם העובדה שיש מבצע צבאי, הוא לא יעצור את המבצע. הוא כן יאפשר מנגנון פיקוח על אופן ניהול אותו מבצע, שזה גם הדין הבינלאומי מדווה. זאת אומרת,
גם אם יש לך סמכות כמדינה, או זכות, אוקיי, ועל זה יש ויכוח, לנהל מערכה צבאית כלשהי, בדמות מלחמה, מבצע צבאי, לא חשוב. עדיין אותם כללים שמאפשרים לך כריבון לבצע את המהלך הזה, יש לך במקביל חובות לשמור על האוכלוסייה האזרחית, להימנע מפגיעה כמובן מכוונת, להתנהג באופן מידתי, באופן גם אם אתה יודע שיש לך מטרה שאתה רוצה להשיג בנקודה הזו, אבל אתה יודע שמי שעלול להיפגע זה מאות אנשים, אתה נמנע מלבצע כי אותם אנשים לא אמורים לשלם בחייהם בשל השגת אותה מטרה. אלו כללים שאנחנו אנחנו מסתמכים עליהם. אין איזה כלל חדש שאני מביאה לבית המשפט. לכן צר לי הדרישה להפסיק את המלחמה, או זו לא שלי, זה של דווקא אנשי מחאה נגד המלחמה, אבל אני כמשפטנית, אני משחקת באותם כלים, יש מין כללי משחק שאני מתנהגת גם לפיהם. זאת אומרת, אני גם מאמינה שהם יכולים טיפה, אולי למזער נזקים, אבל כמובן לא להפסיק את המלחמה. כאילו, הניסיון הוא לא, כאילו יש הכרה בזה שהמלחמה היא כוללת ההפרה של זכויות אדם, אבל אתם מנסים לעסוק בניהול המלחמה, לא בעצם המלחמה. לנו יש, הרי מה היעד שלי כשיש מלחמה, אוקיי? לא מעניין אותי עכשיו כל הכעס שלי על ישראל שפתחה במלחמה פוליטית. מה שמעניין אותי, אני שומעת מלחמה, אז אני מסתכלת על הצד הנפגע. מי הצד הנפגע? יש שני צדדים כשמדובר בהקשר הפלסטיני למשל. הצד הזה שישראל פתחה במלחמה נגדו, במקרה של עזה, או שטחים כבושים גדה מערבית, וכמובן אנחנו תמיד יודעים שגם מתנגדי המלחמה, גם הם הופכים להיות ליעד, אז גם שם אני מנסה לתפקד ולצמצם ולמזער את הפגיעה בהם. ולכן זאת אומרת, אני מבחינתי רואה מולי את הלקוח הפוטנציאלי, שזו האוכלוסייה שבאופן טריוויאלי עלולה להיפגע כתוצאה מהפעולה הצבאית. אבל מצד שני, יבואו להגיד, וגם לישראל ולישראלים יש זכויות אדם, ולישראל, מה לא, שומעים את זה מאז כבר שנה, לישראל יש את הזכות להגן על עצמה. עכשיו, את כעורכת דין לזכויות אדם, איך את רואה את הזכות הזאת? האם את מוכנה לקבל שלישראל יש את הזכות להגן על עצמה? ומה גבולות ההגנה העצמית? אוקיי, אז על זה גם נכתב, ויש מחלוקת גדולה אם בכלל הצידוק של המלחמה הזו באופן שבו היא נעשתה, זה השימוש במונח לישראל יש הזכות, כמובן כל מדינה יש לה זכות להגן על עצמה באופן תיאורטי, כן? אבל בהקשר למשל של עזה, קודם כל את צריך להגדיר מה היחס המשפטי שלך מול עזה. מה עזה הייתה מדינה? האם אנחנו מדברים על ישראל מול מדינה שפלשה לגבולותיה ואז המדינה, זאת אומרת במקרה הזה ישראל, מגיבה? התשובה היא לא. ואז נשאלת השאלה של מה גבולות ההגנה העצמית? מה מותר לאדם לעשות במסגרת ההגנה העצמית, אם באמת הוא קיבל תקיפה, והאם זה זכות מוחלטת? יפה, אז תקשיב, אמל, אני רוצה באמת לגעת לנקודה הספציפית של השביעי באוקטובר. מגה אירוע, מזעזע, בוצעו פשעים, אוקיי, על פי הדיווחים, עדויות, שמענו, ראינו, על זה אין ספק. בזה אין ספק. מצד שני, בתי הכלא התמלאו בפלסטינים. אנחנו מדברים על אלפים שנעצרו. משמע שאותה מדינה באה דין וחשבון, או התחילה במסע הדין וחשבון, מול אלה שהיא טוענת שביצעו פשעים נגד אזרחיה שחובתה להגן עליהם. אוקיי? כרגע לא ניגע בנקודה האם היא באמת כשלה בהגנה מלכתחילה או לא, אני רוצה עכשיו לקחת את המקרה הספציפי. ולכן, קודם כל בואו נתחיל מזה שתהליך ההגנה והמהלכים שאמורים להיעשות, שזה לפי הדין הבינלאומי, שבן אדם תוקף את האזרח שלך והוא זר, בין אם זה הוא מגיע ממדינה אחרת או משטח כבוש, אז יש לך כמובן את הסמכות לבוא ולהעמידו לדין, וזה נעשה בצורה מזעזעת, כן? אנחנו דנו וראינו איך באמת אותם מעצרים ומה חוו אותם אנשים שעל פי הטענה ביצעו עבירות ופשעים נגד. את מדברת על שדה תימן, על פרשת שדה תימן, על המעצרים של כוחות הנוח'בה או מה שנקרא כוחות הנוח'בה. זה מתחיל
מהמעצרים שבוצעו בשטח המדינה, בעוטף, ב7 לאוקטובר, אבל זה גם המשיך למעצרים של אנשים שנעצרו, כולל נשים, ושמענו גם קטינים, שנלקחו מעזה, נשבו לטעמי, נשים הם לא חלק מהלוחמה, והובאו אל שטח המדינה, בתנאים שאנחנו רק שמענו עליהם בדיעבד, אף אחד לא ידע איפה הם נמצאים, גם דרישות מבית המשפט העליון, להבין איפה פלוני אלמוני נמצא, נענו בשלילה, זה כמובן, אני מדברת על השלב שלפני האג ולפני המהלכים בהאג, כי אחרי זה בית המשפט העליון התחיל להתיישר, פתאום באמת אותם דרישות. עוד נדבר על הקשר בין המשפט המקומי למשפט הבינלאומי, וגם על מה שקרה בכל הקשור לזכויות אסירים מתחילת המלחמה עד עכשיו, אבל יש את הסוגיה המשמעותית של הזכות להגן. לישראל יש את הזכות, סליחה שאני חוזר לזה, אבל זה כבר משוגע, אנחנו שנה שלמה, תקשורת העולמית, תקשורת הישראלית, התקשורת בכל הסביבות מדברת על הזכות של ישראל להגן על עצמה, בלי שאף אחד יגיד מה הגבולות של אותה זכות, ואיפה מתחילה ומסתיימת, והאם זכות להגן על עצמה, היא גם כוללת הזכות למנוע סיוע הומניטרי, להפציץ ביתי חולים, להפציץ ביתי ספר, והתחלנו בתחילת שיחה שכללי המשפט הבינלאומי נועדו לנהל את המלחמה, אבל אנחנו רואים שיש סירוב לקבל כל חובה של המשפט הבינלאומי, ואז המלחמה מתנהלת כמעט בלי כללים. בוודאי, זה אין, אתה מרגיש שיש כאן, השימוש הזה, קודם, בוא, אני אגיד לך, השימוש הזה, יש לישראל זכות להגן על עצמה, אוקיי? אני לא אכנס עכשיו לוויכוח, אם במקרה הזה, הספציפי הזה, כן או לא, רלוונטי או לא, אבל זה ברור שיש נדבך אחר למשפט הזה, יש לכל מדינה הזכות להגן על עצמה, בכפוף, והכל בכפוף לדינים הבינלאומיים המסדירים את דיני המלחמה. יש אמנות, יש כללים, יש את המובן מאליו שאוכלוסייה אזרחית, יש חובה פוזיטיבית, כן, לסייע לחברה האזרחית, שהלא מעורבים, הבלתי מעורבים, שלא ייפגעו, יש חובה כן למנוע נזק, ואז באמת דנים האם הנזק היה אגבי או לא. כאן אנחנו רואים אף כלל, אני לא חושבת שהפעולות שמתבצעות לפי מבחן התוצאה שראינו, יש מישהו שמדווה את הדרך לפי אותם כללים. אז בוודאי שיש הפרה של הדין הבינלאומי, ובוודאי שהקריאה שלנו שהמדינה, וצריך לבוא דין וחשבון עין המדינה, זה בגלל שיש הפרות לחוק, ואנחנו למדנו, אני ואתה, שנה א' משפטית למדנו, שיש הפרה לחוק, וכשמדובר בפשעים, אז מישהו צריך להיות מועמד לדין, ולקבל את העונש, בין אם הוא פרט, או בין אם הוא פרט או מדינה, אוקיי? ואנחנו הולכים לפי זה. אין איזה המצאה ואין איזה תחושה של רוצים להתנקם. אני לפחות נצמדת לדברים שעשינו עוד שנים לפני 7 לאוקטובר, בהקשר של הכיבוש, בהקשר של... אז בתוך מציאות זו, אני מנסה לדמיין, כעורכת דין לזכויות אדם, את נצאת כאילו, את מותקפת משני כיוונים. נכון. מצד אחד, יש לך את הצד המתנגד למלחמה, הצד גם הפלסטיני, וגם אנשים שאני מכיר מהחברה שלנו, שאומרים, אחרי שנה שלמה אתם לא הצלחתם לעשות כלום, אתם עדיין מדברים על החוק הבינלאומי ועל זכויות אדם, וכותבים דוחות, ומפרסמים ספרים, ועושים כנסים, אבל לא הצלחתם להציל ילד אחד, לא הצלחתם לשלוח פצוע אחד לבית חולים, או לשמור על הביתי חולים, ויש לך את הביקורת מהצד השני, שאומרת לך, בזמן מלחמה את דואגת לפלסטינים, בזמן מלחמה את דואגת להגיש דוחות לטריבונלים בינלאומיים על מה שעושה ישראל, אז כאילו את נמצאת במקום שהוא בעייתי, כאילו אני רואה את ההתקפה על אנשי זכויות האדם, ואני יכול לחשוב על עוד כמה כיוונים. קודם כל אני מבינה את הייאוש וחוסר האמון שכבר נעשה, וגם אפילו הדברים שנאמרים בהלצה על אתם, אנשי זכויות האדם. כן, נאיבים, מחבקי עצים, צמחוני, שדואגים לזכויות של בעלי חיים בזמן מלחמה. יפה נפש. אז אני מבינה מאיפה זה מגיע. זה מגיע ממקום של תסכול, כי אין תוצאה אופרטיבית, ועם כל הכבוד. אבל אני נמנעת מלבצע את תפקידי נאמנה רק במצב אחד. אם אני יודעת
שהגישה לבית המשפט ומשפוט הדרישה הלאומית או הפוליטית עלולה לגרום לי נזק פוליטי, אז אני נמנעת. אוקיי? זה משהו שאני כן שמה כנגד עיניי ככה ברמה שגם הכללית, האם נכון ללכת לבית משפט בנושא הזה או לא. אבל, עם כל הכבוד לאלה שבאמת מיואשים, אני לא רואה שהם עושים מהלכים מקבילים, שאני מפריעה לעבודה שלהם, אוקיי? אז אתה צריך לחשוש מבית משפט, כשהוא משבית את הכוח הפוליטי של קבוצות אחרות, כאילו שאני לוקחת מהם את תשומת הלב, כי בית משפט זה עולם, זה, אתה יודע, תקשורת מגיעה לשם, ראיונות ואנשים מעונבים, אז זה זירה זו זירה מתוקשרת, ויכול להיות שאנשים יעדיפו, למנף את כל המאבק שיש שם, גם ככה יש שם תוצאות ויש שם מצלמות, ואז אני יכול לשבת כאילו בשקט ולא לעשות, בחוסר מעש. זו הסכנה. ולכן אנחנו תמיד זהירים של בבקשה, זה שאנחנו ממשפטים את המאבק וקוראים והולכים לבתי משפט, זה לא אומר שאתם כמי שיש להם כוח פוליטי ומחאה והתנגדות, אתם צריכים לשבת בשקט, אוקיי? זה לא בא על חשבון. אני מבין את הנקודה, שהמאבק המשפטי לא בא על חשבון המאבק הפוליטי או מאבק העממי, אבל גם יכולים להגיד לכם שאתם גם נותנים לגיטימציה לביתי המשפט הישראלים, אתם פונים בסוגיות זכויות אדם, ואתם יודעים מראש שבית משפט לא ייתן את הסעד, אז כאילו כל זה הוא חסר תוחלת. אז קודם כל פנייה לבית משפט, כן, יש במתן לגיטימציה. זה נקודה, אם אני ניגשת אליו, אז אני מעניקה לו סמכות, ואני מכירה, ואני מבקשת ממנו סעד, כן? אז בוודאי שאני נותנת לו לגיטימציה בכל עניין. אז את זה אין מה לעשות. השאלה מה המשמעות של אותה לגיטימציה. אבל, הרבה דברים שאני עושה, מול בתי המשפט, לפעמים גם אם אני נדחת, עצם החובה שתבוא המדינה ותשיב, תיתן מענה לשאלות, זה כבר הישג מבחינתי. כן? אתה נמצא בבית במצב של איפול מוחלט, לא יודע מה קורה, אומרים לך שלא מפנים פצועים, אז לפחות כשאתה מביא את זה לבית המשפט, אלה שלא עונים לך כשאתה מתקשר כעיתונאי אליהם, או שכשאני שולחת מכתב, אז בית משפט יש לו את הסמכות להורות להם, לפחות תשיבו. תביאו נתונים. יש לנו היסטוריה, אנחנו גם כותבים היסטוריה. אני רוצה שהדורות הבאים יקראו מה נעשה שם, והדברים שאני מספקת להם, לפחות שיהיה לי משהו שאני סיפקתי גם כן, ותרמתי לתיעוד שלו מהזווית גם שלי במסמכים. ולכן, גם אם ברמה של בית משפט בינלאומי, כן, התביעה בהאג, גם אם היא תדחה, העובדה שברקורדס, ישראל נמצאת שם כמדינה נאשמת. יש שם מסמכים ותיעודים ותיעוד לכל הזוועות שנעשו בעזה, להפרות, לחוות הדעת. אני חושבת שההיסטוריה היא חלק אנחנו לומדים מההיסטוריה, ואנחנו יכולים גם כן, עכשיו אנחנו בעידן ה-AI, שהכל מתבסס על מידע קודם שיכול לנבא. ולכן זה חלק ממה שאני עושה, כן? ביקורת על העבודה שלנו תמיד הייתה. גם כשזכינו, יש כאלה שלא רצו למחוא כפיים, ואני גם מבינה, כי גם כשאתה מנצח, אתה לפעמים פוגע ברטוריקה של פסק הדין, יכולה לעגן דברים שאתה לא ממש רצית. יש לזה דיון. יש מלא דוגמאות, אבל התמודדנו עם ביקורת משמאל, אולי הגיע הזמן לדבר על ביקורת מימין. כן. בזמן מלחמה, את, אביר פקר ואחרים, אתם דואגים עכשיו לזכויות של האסירים, דואגים לזכויות של הפלסטינים, כאילו העורכי דין, הערבים שפועלים בתחומי הכיבוש, הפכו להיות אולי הנציג הכי בולט היום של האויב, וגם עוד אתם מטרידים את בית המשפט, דורשים תגובות, כפי שאמרת, ודורשים הסברים, ורוצים להעמיד אלופים עכשיו לתת לכם הסברים למה זה קרה ולמה, ופתאום העורך דין הופך להיות סוג של נאשם. ופה הייתי רוצה לשמוע ממך גם על הביקורת הזאת, ואיך את מתמודדת בהיבט האישי וגם בהיבט המקצועי. אני כל מה שעשיתי כל החיים שלי זה, אני כפלסטינית מגנה בעיקר על זכויות פלסטינים, אבל התפקיד שלי זה היה די ברור, של השימוש שלי זה בעקרונות זכויות אדם שמקובלים על כולם.
אוקיי, תמיד הייתי פלסטינית, אבל... כאן היה לך פעילות בתחום הפמיניסטי, בהגנה על זכויות נשים, בהגנה על זכויות ילדים, אז למה לא לעבוד בזה עכשיו? מה דחוף ללכת לעבוד להגן על זכויות פלסטינית? אז קודם כל אני ממשיכה במה שאני תמיד עשיתי, כן? אבל ההבדל אמל, ואתה צודק בזה, שפעם, גם כשהגנתי על פלסטינים שביצעו באמת גם פיגועים קשים, הגנתי עליהם בהקשר של זכויות בכלא, שמות די גדולים, כן? של כיום הם גם מהמועמדים, כן, וגם השמות שלהם די מוזכרים בתקשורת. anyway, אבל גם שם, אני זוכרת את עצמי, הייתי פוגשת קולגות שייצגו מתנחלים שפגעו בפלסטינים. ברמה המקצועית כעורכי דין, ישבנו, דיברנו על השב"כ, מתחנו ביקורת, ומהצד שלו, הלקוחות שלו זה באמת האויב של בני עמי, ואני מהצד שלי, אבל הייתה לנו שיחה משותפת מקצועית, ידענו איך לנהל את זה כקולגות. היום, אתה רואה שאפילו אותם אנשים שאתה האמנת שהם לפחות מסכימים איתך לגבי הדביקות בעקרונות מסוימים שלא צריך לסטות מהם. עקרונות הצדק והמשפט. כן, אנשים שייצגו, אני אגיד לך דוגמה, כן, עורכי דין שייצגו ראשי משפחות פשע על זכויות בכלא, ואני הייתי איתם, בוודאי צריך להילחם על זכויות בכלא לאותם ראשי ארגוני פשע. פתאום הופכים אותי ליעד, להשמצות ורדיפה ושיימינג, כי העזתי להתאבל על אסיר ווליד דקה, שנפטר בכלא, שהוא הלקוח שלי גם, כתוצאה ממחלת סרטן, ושלא שחררו אותו, כשאני והם נלחמנו נגד החקיקה שמונעת שחרור מוקדם מטעמים רפואיים, מקצועית אני מדברת. ואז אתה רואה שיש מין מסכות כאלה, שהאנשים האלה דיברו מקצועית, אבל לא ממש האמינו במה שהם אומרים, הרטוריקה הזאת של כן, כן, זכויות אדם, זכויות אדם. עורכי הדין הפכו ליעד לא מהיום, אבל בשנה האחרונה ראינו שבאמת הם הפכו לקבוצה שגם לשכת עורכי הדין רדפה אותם, נמצאו בודדים במערכה גם מול הקולגות שלהם, ומי שרדף אותם זה בעיקר קולגות שאספו פוסטים והתלוננו. אם העזת והצגת בנושאים שטותיים, לייצג בן אדם שפרסם פוסט, כן? ברמה של באמת כסניגורית, זה לא איזה תיק מורכב, שבאמת זה תיק פשוט, כן? כל סניגור יודע, בסדר, פרסם, אנחנו נתמודד עם העבירות. אבל זה כל עורך דין שהעז לייצג עצור או עצורה, בגין פרסום כלשהו, כן? אתה לא מבין איזה נזק הוא ספג ברמה של פגיעה בשמו הטוב, התדמית, הסתות מהקולגות שלו. אני מבין שהדבר אולי הכי פוגע הוא באמת לקבל את הביקורת הזאת ואת הרדיפה הזאת מהקולגות ומלשכת עורכי הדין, שאמורה להגן על הזכויות שלך וגם להגן על זכויות אדם, יש לה את המנדט הזה בחוק. אבל גם מצד הממסד, החיים לא היו קלים. לא, אני רואים בחדשות כל הזמן, על הנהלת בתי הסוהר וההתנהלות שלה מול עורכי הדין, אפילו בתי המשפט, בתיקים מסוימים, ראינו הערכות מעצר, הפרקליטות שמשתפת פעולה עם המשטרה, ואז כאילו חשוב לי לשמוע ממך כאילו איך עורך דין מרגיש בתוך כל הסערה הזאת. לא קל. ואיך מתמודדים גם. תקשיב, לא קל מהסיבה הפשוטה שאתה יודע שהפכת להיות יעד, אתה במקרה עורך דין, אבל בעיקר כי אתה פלסטיני. כי אתה יודע שבמערכה האחרונה, זה לא מלחמה נגד עזה, אוקיי? זה מלחמה נגד כל הפלסטינים. ואתה מרגיש את זה גם עליך, כן, ברמה האישית. אתה עורך דין, אתה רופא, לא משנה. עורך דין, you are the officer of the court. לא, הדיסטנס הזה, כן, המרחק הזה, שתמיד באמת התייחסו אלינו בכבוד, אתה נכנס, כל אחד עושה את התפקיד שלו. גם זה לא היה. התחושה בבית משפט, אפילו הפרקליט שמתייצב מולך, אתה מבין שאפילו יש משהו ממלכתי שהיה בכל המשחק הזה של להופיע בבית משפט. כן, זה משחק. כן, זה משחק. אני עושה את התפקיד שלי, אתה עושה את התפקיד שלך. יש בית משפט, אבל אנחנו מתייחסים בכבוד אחד אל השני. לא. יש משהו בממלכתיות הזו גם נעלם, כן? ועורכי דין התחילו לחשוש מייצוג בתיקים שכאלה, כי הם יודעים שזה כבר מין אות קין. אם אתה מייצג, וסליחה,
מה הסניגורים עשו עד היום? את מי הם מייצגים? ייצגו רוצחים, ייצגו אנסים, ייצגו אלה שפגעו ביטחון המדינה. הסניגוריה הציבורית, אוקיי? אני אקח את הדוגמה של באמת מבחינתה יש לה עקרונות, עד הסוף מאמינה בעקרונות שלה, לא חשוב מה ביצע האדם, מגינים על זכויותיו של נאשם באשר הוא, גם שם, וגם הבאתי את הביקורת הזו באופן פומבי, וגם ישבתי, זאת אומרת, דנו בזה, ואני גם, זה מקום שאני די מעריכה, אבל אתה רואה פתאום של, רגע, לשמוע שיש רעב בבית הסוהר, זה לא גורם לכם עכשיו לעזוב הכל, ולדרוש דין וחשבון, ולהיכנס לבתי הסוהר, לא משנה מי רעב, אבל אתם יודעים שיש כאן משהו שהוא לא היה כדמותו מעולם, להרעיב, להצמיא אנשים בכלא, עשרות כלואים נהרגו, אבל מצאו את מותם בכלא. זה משהו שהוא מזעזע במונחים שלנו, כאשר בעבר מספיק שאיזה אסיר ימות כתוצאה ממחלה, על מנת שאנחנו נבוא ונדרוש ועדת חקירה, מי טיפל בו, מה היה שם, היה אלימות, אין אלימות. כאן אתה רואה שכל שבוע מדווחים לך על עוד כלוא שמוצא את מותו, וזה לא... אולי זה המילה, מוצא את מותו, תמיד מוצא את מותו, אבל אולי זו נקודה מאוד חשובה גם להתייחס אליה. בעבר איך ניהלת את הקליניקה לזכויות אסיר, לווית עשרות תיקים בתחום זכויות האסירים, ומאז תחילת המלחמה, בתי הסוהר הפכו להיות סוג של חור שחור, שאף אחד מבחוץ לא יודע מה קורה בפנים, אלא מקרים בודדים, והם באמת של עורכי דין, שהצליחו להיכנס לתוך החור השחור הזה, ולחשוף לעולם מה שקרה. ואולי את היית בין אלה שהצליחו להיכנס לתוך החור השחור, ולראות מה קורה. ואז השאלה, האם אחרי מה שראית מה שקורה בפנים, לא הייתה אצלך סוג של קריסת קונספציה, של קריסה של תפיסות, אחרי שנים של הגנה על זכויות אדם, הגנה על זכויות אסירים, אמונה שכל אדם מגיע לו זכויות גם אם הוא הפושע, עשה את הפשע הכי מתועב, ואז את רואה שכל הזכויות האלו, כל הדוחות והמחקרים שכתבת מתאדים, ואז אנחנו נמצאים בתוך מקום שגואנטנמו, כאילו, יצא את הדוח, Welcome to Hell, שהוציאו אותו ארגוני זכויות אדם, שמתאר מצב קטסטרופלי, דיסטופי, כפי שאמרת, של הרעבה, של עינויים, אפילו של אונס במקרים מסוימים. כאילו, איפה את נמצאת מול התמונות האלה? אני התחלתי לשמוע דיווחים עוד לפני שאני נכנסתי לבית הסוהר. אגב, אני לפני שנה החלטתי בכלל להפסיק את העניין הזה של זכויות כלואים וכו', ולפתח את הקריירה גם בנושאים אחרים. אבל, כל עוד אני עושה זכויות אסירים, ואני באמת, יש לי מומחיות בזה, אז ברור, אני עושה את זה, כי יש הפרות זכויות של אסירים, והתפקיד שלי לבוא... לא בגלל שאת אוהבת בתי סוהר, או אוהבת ללכת לשם לבלות בסופי שבוע, או משהו כזה. לגמרי לא, למרות שזה המקום היחיד שבו אתה באמת מתנתק מהטלפון במשך שעות, אז אם תרצה. זה לא כזה גרוע. אבל להגיד לך, אז תמיד, ברור, וגם אני גם... המטריה שבה עסקתי זה להילחם על זכויות של אסירים פלסטינים שמסווגים כביטחוניים, בין אם הם אזרחים או לא אזרחים, ויש שם מטריה משפטית מעניינת ופיתחנו דברים, אבל אני אף פעם לא חשבתי שאני באמת אגיע למצב של לדרוש מבית משפט להתערב בהזנה של אסירים רעבים, להתערב במתן טיפול לאסיר לא בודד, אלא בבתי סוהר שיש בהם מגפה, של מחלת עור, שהיא כתוצאה מהרבה מהלכים קודמים שנעשו במכוון כלפי האסירים, ומי האשם העיקרי? זה אותו בית משפט עליון, שבימים עברו, כאשר אני הייתי מתייצבת, למשל מול השופט בדימוס רובינשטיין. אם הייתי מציינת, כדוגמה, שאדוני, האסיר הזה רעב, נשאר רעב כל היום, האסירים השילו ממשקלם 20 קילו, אני מבטיחה לך, אמל, שאותו שופט היה הולך לבית הסוהר ומפתיע אותם בביקור כדי לבדוק, כי היה לו משהו שלא כל כך, אתה יודע, נגע לליבו הנושא הזה. התחושה הזאת לא נמצאת אצל אף שופט כיום בבית המשפט, שיש לו תפקיד אגב, השופטים הם גם מבקרים רשמיים בבתי סוהר, הם גם אמורים לפקח, יש להם סמכות לדפוק ולהיכנס בלי תיאום אפילו מראש, כן? היום אני יודעת ששופטי בית המשפט העליון
הגיעו אליהם בתחילת המלחמה העתירות שהצביעו על הזוועות שבבתי הסוהר. אמרו שיש דיווחים של רעב ומחלות ואי טיפול רפואי. דברים שאתה קורא, אמרו לי, זה היה רק ברמה של דיווח. שב"ס בא וכמובן ייפה את התמונה בכמה, והעתירות נדחו מטעמים טכניים. באותם ימים אני באמת האמנתי, יאללה, טוב שהאגודה לזכויות האזרח הגישה עתירה, עכשיו לפחות יקרה משהו. לא, שום דבר לא קרה. עכשיו, אין בי, כרגע אני לא מצאת במקום שאגיד לך זהו, אני איבדתי את האמון בזכויות האלה. אני עדיין מאמינה שלכל כלוא יש את הזכויות שלו, אבל אני בספק באמת עם הפשן הזה, התשוקה שיש לי, יהיה בה די לשכנע את בית המשפט למלא את תפקידו. אני לא מבקשת שום דבר, פשוט תעשו את העבודה שלכם. והעבודה שלכם גם בתקופת המלחמה, ברור שהיא הייתה די מוטה, ושל אטימות, זה שעתוק גם כן למצב בחוץ. אותה אטימות שאנחנו תמיד מדברים עליה, אתם לא רוצים להסתכל על מה שקורה בעזה. עכשיו רק מי שאתה תעז עכשיו לשתף באיזה תמונה קשה עם הערה, וראית מה שהיה גם עם מוחמד מג'אדלה, אגב, לאחרונה כשפרסם בטוויטר, רק לצפות בתגובות, אז אתה גם רואה שזה כבר לא מלחמה מול ממסד אנשים, יש לך דור של אנשים. ובוא עולה שאלה הפילוסופית, האם המשפט עושה צדק או הוא עושה משפט, והאם משפט הוא משקף את תפיסות חברתיות או מעצב את תפיסות חברתיות, כאילו, וגם הקשר בין המשפט, מה קורה בתוך עולם בית המשפט, לבין מה שקורה מחוץ לעולם בית משפט, בטח שאלות ממש מעניינות, אבל מכאן אני דווקא, מהעניין של האטימות, דווקא רוצה להיכנס לנושא של חינוך לזכויות אדם. כי יש מי שיגיד שהאטימות הזאת נובעת בין היתר בגלל שאין חינוך לזכויות אדם, אין הכרה בחשיבות הזכויות האוניברסליות. הרגע המכונן שאחרי מלחמת העולם השנייה של הקמת האומות המאוחדות ההצהרה הבינלאומית לזכויות אדם, שבין היתר ישראל נבנתה על בסיסה, לא מקבלת שום ביטוי בישראל, לא מקבלת שום ביטוי באוניברסיטאות בישראל. אני יכול להעיד על עצמי, אחרי 4 שנים תואר ראשון באוניברסיטה, לא למדתי מילה אחת על הכיבוש, על זכויות אדם בתוך כיבוש, אפילו בקורס המשבל שאנחנו לומדים את כתב ההגנה של ישראל. אפילו יש ספר כזה שמומלץ לקרוא אותו לפני שמגיעים לקורס, שנקרא כתב ההגנה של ישראל. ואני מכיר את הפעילות שלך בתוך האוניברסיטה, שנים רבות ליוויתי את הקליניקה, שהיא מודל ייחודי של לימוד זכויות אדם בתוך הפקולטות למשפטים. ופה אני רוצה לשאול אותך גם על החוויה שלך, כשמחנך לזכויות אדם, וגם על האם עדיין אפשר אחרי מלחמה עוקבת דם שמסרבת להסתיים, ויש יגידו שאולי לא תסתיים ב3-4 שנים. האם עדיין אפשר לחנך לזכויות אדם, עדיין אפשר ללמד זכויות אדם במציאות הזאת? אני קודם כל, אתה למדת זכויות אדם, אתה לא יודע, לא אמרו לך שזה זכויות אדם, ועל מי שלמד משפט חוקתי, משפט זה זכויות אדם, אוקיי? אבל, ואני חושבת שתלוי גם במרצה שמעביר. זאת אומרת, אני ברמה של הפקולטה שבה אני נמצאת, למרות שאנחנו חלק מהאוניברסיטה שיש המון ביקורת עליה ומוצדקת כמובן, בהקשר של אי קיבוץ זכויות של סטודנטים במערכה האחרונה, אוניברסיטת חיפה. אבל בפקולטה למשל אצלנו, כן, יש מרצים שמלמדים, והמרצה עצמו, יש לך שמות שאתה גם מכיר, אבל להגיד לך שאני בונה על זה שאותו דור שאני מחנכת, שנמצאים בקליניקה, באמת אני בטוחה שבתום הלימודים הם יחברו לעולם שלי. אני כמובן לא, אגב, מחציתם הולכים לפרקליטות, עושים התמחות. אני לא מבינה, כאילו זה מה שנתתי, זה אלו הכלים שנתתי לכם, ואז אומרים לי, לא, חשוב שיהיו אנשים טובים שם. זה כמו החייל הטוב במחסום. כן, עכשיו, אבל בסדר, באמת, יש את השיקולים, אבל אני מקווה גם שיעשו שם חיל, מה שנקרא. אבל גם
בתוך האוניברסיטה, תסתכל על כל הקליניקות לזכויות אדם, בכל האוניברסיטאות אצלנו. מי בכלל עוסק בכיבוש? פעם אמרו שבאוניברסיטה העברית יש קליניקה משפט בינלאומי, אני לא יודעת עד כמה באמת עסקו, אבל קליניקה, למשל בתל אביב, במפורש שמה, נאמר שאנחנו לא נכנסים לזה, למרות שיש לך מרצים די נחשבים, כאילו משמאל המפה הפוליטית, ותל אביבים, עם כל האימג' שמסביב. אני ראש קטן בקליניקה, אתה חושב שזכויות אדם, אני אגע ישירות בזכויות עזתים? זה מה שאני, בוודאי שלא, כי קודם כל זה יקים עליי, וחוויתי את זה על בשרי. סטודנטים לא ירצו גם לעשות את זה, לא רק אגב יהודים, גם ערבים. יהיה את החשש הזה שלא רוצים להיכנס עכשיו לזירה הזו, הבוערת, אז אתה מעסיק אותם, מנסה להנחיל את אותם עקרונות דרך מקרים פרטניים, שגם הם זכויות אדם. זאת אומרת, אותו פלסטיני שנמצא כאן, נרדף, כן, גיי, יש לנו הרבה למשל להט"בי פלסטיני, שכמובן הישראלים אוהבים את זה גם כן, כי זה להט"ב, ליברלי, אז אנחנו וואו, מגינים עליהם, לא חשוב, אבל זה במהות, אני גורמת לסטודנט לבוא ולהתייצב מול פלסטיני, וישראל אמורה לספק לו שלטר, לספק לו כאן מענה, מחסה, כי הוא עלול להיפגע, אישה, מוכת אלימות, אז מה שאני עושה זה פרגמנטציה, זאת אומרת, לוקחת את העקרונות האלה, במקום שאני אעסוק בנושאים שהם גדולים, וגם הסיכויים המשפטיים לא גבוהים. אבל החשיבות שלי זה הסטודנט. אני רוצה שהסטודנט יהנה ממה שהוא עושה, ושלא יפחד, ושלא עכשיו יתחיל לחשוש. אגב, סטודנטים כיום שואלים אותי, אם אנחנו נרשום שעשינו קליניקה לזכויות אדם, בקורות חיים, זה לא עלול לפגוע בנו במציאת מקומות התמחות? אבל מצד שני, את כאילו עושה ויתור. את אומרת, אני אעסוק בסוגיות שהן אולי בפריפריה של זכויות האדם, לא אגע בסוגיות שהן בגרעין הקשה וההפרות הקשות, כדי להצליח לקיים את השיעור ולהמשיך בכיתה. מצד שני, כאילו למדתי בארצות הברית, בדיוק יוניברסיטי, בסאות' קרוליינה, יושבת בתוך יער האוניברסיטה, אבל שם אתה לומד על כללי המשפט הבינלאומי, על מלחמות שעושה ישראל, על סוגיות כמו המים, הקרקע, האוויר והשליטה על מרשמי האוכלוסין, כאילו הסוגיות הכי בוערות של זכויות האדם נלמדות בחול, אבל פה כאילו כלום לא מתקיים, אנחנו נעסוק בגיי הפלסטיני שמבקש מקלט בתוך ישראל. קודם כל אתה צודק. אתה צודק בזה שאתה, כן, אני גם מרחיקה את עצמי, יש לי יעד אחר. והמרצה היה סיני. המרצה היה כאילו אמריקאי סיני, לא פלסטיני. אוקיי, אבל בסין, השאלה אם בסין מה הוא היה עושה, אבל חכה, לא, אני לא, בוא נגיד שני דברים. קודם כל יש לי כובע אחר, כן, מלבד האוניברסיטה, באקטיביזם שלי האחר, עם העמותות, עם החברה האזרחית הפלסטינית, אני עושה את מה שאני חושבת שצריך לעשות. בתוך האוניברסיטה יש לי ייעוד שהוא כובע חינוכי, עם סטודנט שאני רוצה להנחיל לו עקרונות. אם הקייס, אם הדבר שאני מביאה לו, עלול להביא לי לתוצאה שהיא לא מבורכת, כן? של ריחוק ושל פחד, אז אני לא משיגה את המטרה החינוכית שלי. איך אני כן מכניסה? אגב, יש לנו בפקולטה פרופסור איתמר מן, אילן סבן, דוקטור אילן סבן, אנשים שלא חוששים להביא את כל הסוגיות אל תוך הכיתה, וסופגים כמובן, יש הרי גם רדיפה למרצים. אבל אחזור לרמה האישית, אני כן, הדיון שאני עושה סביב פלסטיני, גיי, אני לא מתעסקת אך ורק בזכויותיו כבן הערימי, אני חוזרת אל הפלסטיני עצמו בתוך שטח כבוש, האם המדינה יש לה חובות כלפיו או אין לה חובות. אני כן מביאה את הנושאים דרך, הדיון הזה מובא, דרך מקרה ספציפי שהוא קל לעיכול מבחינת הסטודנטים, אבל בוודאי ששום טענה, אני לא מסתירה שום טענה, הדיון נעשה, אבל עדיין כדי להשיג את המטרה, אני רוצה שתתאהבו בזכויות אדם, כי אנחנו עושים דברים טובים, אנחנו לא מאיימים, אין כאן דרישה לפירוק המדינה, ואין כאן, אוקיי, אבל יש שיטה איך לעשות את זה. כנ"ל לבית משפט, מה אתה חושב שאני הולכת לבית משפט עכשיו, ומנסחת את העתירה שלי, כפי שאני כותבת מאמר? בוודאי שלא. לא, בטח שלא, אבל זה מעניין לשאול, כאילו, מתוך האקדמיה הישראלית, את מסתכלת על האקדמיות בעולם, אוניברסיטאות העילית שיצאו בהמוניהם,
גם דרישה להפסקת אש, לשחרור חטופים, ובהאשמת ישראל, בהאשמת חמורות, יש דרישה לניתוק קשר עם אוניברסיטאות בישראל, והאוניברסיטה בחול הפכה להיות זירת מאבק של ממש. במקביל, פה מנסים להעביר חוק של רדיפת מורים ושל רדיפת מרצים. כן. ורוצים לשים חרב מעל לכל מרצה בכיתה, שהם תתמוך בטרור, אז לא יודע מה, השר והמנכ"ל של השר יוכלו לפטר אותך אפילו בלי פיצוי. כן, זה וכאילו פוליטיזציה של כל. איך את תופסת את הפער הזה? לפני שאני אתחיל לדבר על מהלכי החקיקה, האוניברסיטאות ומרבית המוסדות האקדמיים, בואו נזכר איך הם פעלו כנגד הסטודנטים הערבים, כן? הם נטלו חלק ברדיפת הסטודנטים, הם אלה שהעמידו סטודנטים לדין משמעתי, הם אלה שלא בלמו הסתה פרועה נגדם בתוך הקמפוסים, ואלמלא באמת כמה מרצים מתוך כל מוסד שניסו, ויש אקדמיה לשוויון למשל, גם כן שורה של מרצים שפועלים למען הגנה על אותם סטודנטים והבטחת זכויותיהם, אבל אתה גם מסתכל על האוניברסיטה, כמוסד שהוא הפך להיות חלק מהמדינה, הוא לא אותו מגדל שן שמסתכל על המדינה בעין ביקורתית, כי זו חובתו, כן? זה מקום, זאת אומרת, הביקורת צמחה משם. וכשהמוסד עצמו נוטל חלק, אז אתה, לצערי, אתה מתחיל קודם כל להתגונן, זאת אומרת, אתה קודם כל עכשיו להדוף מתקפה. אז התחלנו קודם כל לנהל שיח עם האוניברסיטה, ולא להגיד לה, את צריכה ליטול את התפקיד שלך ברמה של אקדמית ומרצים ולקרוא להפסקת המלחמה עוד לפני, אנחנו הוטפים את המתקפה שלה כלפי הסטודנטים שנמצאים, בין אם זה מכללות, סטודנטים, נגד סטודנטים ונגד מרצים. יש צורך להזכיר את פרופסור נאדר שלהוב קוברקיאן, פרופסור שנעצרה בעקבות... ועוד מקרים אחרים של סטודנטים, של חוקרים, של סגל זוטר ואנשים שלא הגיעו לתקשורת. עכשיו רגע אמל, אבל חצי מהסטודנטים הם חיילים. אני מתמודדת עם מצב של פרוץ מלחמה, סטודנטים שלי, כן? בקליניקה לזכויות אדם, הולכים למילואים, עושים מילואים, הולכים מתייצבים על מלחמה. מה אתה חושב שאני אמורה לעשות במקרה הזה? להגיד לו, לא, אתה חייב לסרב פקודה, זו דעתי. אותו סטודנט, אני לימדתי, אהבתי, רציתי באמת, אבל אותו סטודנט לבש כובע אחר כעת. אתה חושב שהוא יזכר במילים הטובות שלי על משפט בינלאומי כשהוא לוחם ומאמין שזה צודק? אני קטונתי מהמקום שלי שאני אבוא ואני לא יודעת עד כמה אני אשכנע אותו, ושים לב, אין גם אפילו תנועת הסרבנות. עד עכשיו, בחלוף שנה, כמה שמעת באמת על סרבנים מטעמי מצפון? עם כל הזוועות, עם כל מה שאנחנו רואים, ועוד הדברים documented, כן, בבית הדין הבינלאומי בהאג, כל העולם עוסק בזה. יש, התחושה של סומאו עיניהם, כן? אף אחד לא, יש אטימות של לא רוצים להשתכנע גם, כן? זה מה שרואים. אני לא רוצה לסיים בנימה הפסימית הזאת, אני דווקא רוצה לסיים בנימה אופטימית. כל פעם אני מנסה, כאילו, לפני ההקלטה. בשיר, בוא נשיר. אני מנסה, כאילו, לשיר. השיר לשלום. היה לי הרבה שאלות על שירים. הבנתי בכתבי ההגנה שאת מנסחת עכשיו, את מפרשנת שירים גם, מפרשנת ספרות, מפרשנת תמונות. כאילו, זה אחד המשימות שהוטלו עלייך אחרי שכל שיר מתפרש כתמיכה בטרור ועוצרים את האנשים. כן. אבל אני דווקא רוצה לסיים בשאלה, האם עדיין תמשיכי לחנך לזכויות אדם, לפעול בזכויות אדם, על אף כל הדרך הקשה שתיארנו עכשיו בשיחה שלנו, קריסות של תפיסות, קריסה של דברים שהאמנת בהם. האם עדיין את חושבת שכאילו את תמשיכי, ואם כן, מאיפה את מביאה את הדרייב הזה? כי האחרים התייאשו ועזבו את התחום. לא, אני מגיל די צעיר בתחום הזה, ואני חושבת שיכול להיות שגם נולדתי לתוך זה, אבל גם אני לא מרגישה שאני לא רואה את עצמי במקום אחר. מה אתה רוצה שאני אתעסק בפלטת, תאונות דרכים ותאונות עבודה? זה לא בשבילי. לא, אבל אני... רגל גם עושים קצב. אבל אתה לא מבין את החשיבות שהיא מבעד לתוצאה הסופית, כן? הרי כשאתה גם כסניגור, כעורך דין, מלווה אדם במצוקה, אתה נכנס כמשפטן, אבל אתה איתו, אתה צמוד אליו, אתה תומך בו, בסיטואציה של אנשים שכבר חוששים לתמוך אחד בשני,
פן יתבעו או ירדפו, כן? וזה מצער. אבל הסיפוק שאני מקבלת גם להמשך הדרך ולהמשיך לעשות את הדברים שאני מאמינה בהם, זה מגיע מתוך הנפגעים והקורבנות. מהם, כי הם אומרים לך שהם צריכים אותך, הם עדיין צריכים אותי, ואני צריכה אותם כמובן כדי גם קודם כל ללמוד תובנות מהם, וגם להמשיך, ואני חושבת שתוצאות כל העמים, התוצאות לא נראות בחלוף עשור או 2 עשורים בהקשר הזה, וחשוב מאוד בסוף, אדם נפגע שידע שיש לו לאן לפנות, ואני חושבת שחשוב לי להיות גם כן מקור שאליו פונים, שיש מצוקה, כי לסייע תמיד יש את הנכונות, ואני אמצא את הדרך. ואם העולם כל כך אטום ולא יצא, אז זה הוא, לא אני. ולכן אני מבחינתי ממשיכה את הדרך שלי. ולחנך לזכויות אדם? אני אמשיך לעשות את זה. זה כיף, זה חשוב, כי אני לא יודעת איך לעמוד את זה בכישלון או הצלחה, אבל אני רואה שאת זה שאני מעבירה ומדברת, ויש שיח, ואנשים, אגב, יש אנשים שגם במיוחד צעירות, כן רואות בך מין מודל של, אני כן רוצה, כי אפשר להיות גם אדם ערכי ומחויב ופלסטיני ונגד אלימות, אפשר. כאילו כל הערכים האלה אתה יכול לשאוף לכל שחרור לאומי, ובצד זה לדבוק בעקרונות יסוד, וזה מה שאני עושה. ולכן אתה תראה אותי גם מגנה על זכויות של אדם שביצע עבירות מין, שהוא נמצא בכלא, ואני אלחם על הזכויות שלו, ובאותה מידה אני אלחם על אדם שהוא טוען שהוא חף מפשע, וגם זה שפגע בחפים מפשע. כי יש עקרונות. החוכמה זה להיות צמוד לאותם עקרונות, ולהאמין בהם. וימשיכו להגיד עלייך שאת נאיבית, או ימשיכו שאת... אתה ממשיך לראיין אותי, זה שאתה ממשיך להביא אותי וראיין אותי, סימן שכנראה שיש משהו חשוב. זה חשוב מאוד, ואנשים חייבים לשמוע את הדברים האלו. אסתאזי עביר בכר, שוקרן ג'זילן, תודה רבה לך. שוקרן. אולי בנימה אופטימית זאת, בכל זאת, הצלחנו להגיע לקצת אופטימיות. נסיים את הפרק הזה עם עורכת דין עביר בכר, מומחית לזכויות אדם ומנהלת הקליניקה לזכויות אדם באוניברסיטת חיפה. אתם יכולים להאזין לפרק הזה בכל אפליקציות השמע, תיכנסו גם לאתר שלנו, אתר סברה, תקראו את הכתבות, את תורי הדעה ותאזינו לפודקאסט הזה. אני אמל עורבי וזה פודקאסט סברה. תודה רבה לכם.